שלום גיימרים, תודה רבה שחזרתם לפאקינג ערוץ המזדהק חרא שלי. היום אני אדבר קצת על ניאון ג'נסיס אבנגליון. זה אנימה למי שלא יודע, בבקשה תצפו באנימה הזאת לפני הסרטון הזה, כי שום דבר לא יהיה הגיוני. אוקיי, בוא נתחיל מהסיפור האישי שלי, איך לעזאזל מצאתי את האנימה הזאתי. עכשיו, ניאון ג'נסיס אבנגליון, ממה שהבנתי, הייתה בעיה קצת עם הזכויות של הסדרה, אבל עכשיו זה בנטפליקס. אז יום אחד אני הייתי בנטפליקס, כמובן אין מה לצפות, אז ראיתי ניאון ג'נסיס אבנגליון, חשבתי, זה בטח אנימה נחמדה עם מקות גם, זה נשמע מגניב, וזה גם היה די קצר, אז אמרתי למה לא. בכל מקרה, צפיתי בכל הפרקים, ועכשיו אני שרוט. זה היה הדבר הכי מוזר שצפיתי בו בחיי, וגם צפיתי בסרט. קיצר, עכשיו אני אתן לכם את הביקורת הקצרה והקולט שלי. ניאון ג'נסיס אבנגליון. בכל מקרה, הסדרה הזאת יש בה הרבה קטעים מה שהבנתי זאת סדרת איכות, אבל כל הפרקים, אולי חוץ מהשלוש פרקים האחרונים, הם כאילו בורדרליין על פאקינג עלילת אנימה קומדיה עכשווית. כאילו, הם תמיד נכנסים לסיטואציות מביכות ללא שום סיבה, וזה לא שהקרבות טובים כדי לחפות על זה, אז כזה ממש אכזב אותי וממש גרם לי להיות עצוב. בכל מקרה, נראה לי יש לייצר בעיות, כי כמות העירום שיש בסדרה הזאת היא בלתי ניתנת לעיכול, וזה לא רק, זה לא עירום של זה עירום של פאקינג קטינים. אז לי לא רואים את זה חצי מהזמן, אבל יש פעמים שאני שואל את עצמי איך לעזאזל שידרו את זה בטלוויזיה, אפילו ביפן, שאני יודע שהתרבות שם קצת שונה כאילו, וזה עדיין מאוד מעניין איך לעזאזל דבר כזה הגיע לטלוויזיה. שואל את עצמי את זה לפעמים, אבל קיצר זה נושא ליום אחר. בוא נגיע לדברים שאני מאוד שנאתי בסדרה. בוא נתחיל מזה שהם הרגו את מיסאטו. דקה דומיה. אוקיי, נקסט. שינג'י. הילד המזדיין הזה, אני אמן ימות. שינג'י הזה, אני שונא אותו כל כך. בוא לא נתחיל. בוא אפילו נתעלם ממה שקרה בבית חולים. זה קורה לכולנו, כידוע. אבל בוא נדבר על הוא פאקינג יאפר. אני לא אוהב להשתמש בג'נזי סלנג. לא, זה אפילו לא ג'נזי, זה אלפא. הוא יאפר במובן המילה. הוא ליטרלי בחגן. אני שונא אותו. ברא כאילו, גם ברא סימפ שלא יאמן, אבל לא הסימפ הכי גדול בסדרה הזאת. בוא נגיע עכשיו לסימפ הכי גדול בסדרה הזאת, אבא שלו, גנדו. אולי שינג'י רכש את הסימפיות שלו, אבל הוא לא הגיע לרמות שלו עדיין, הוא לא מספיק בשל כדי להיות סימפ כמוהו. ליטרלי, גנדו ייחד את כל האנושות לישות אחת או משהו כזה, אני לא מבין עד הסוף מה קרה, אז זה עוד דבר. הסדרה הזאת היא מבלבלת תחת, לא הבנתי שום דבר, במיוחד ב-The End of Evangelion, שכאילו יש את הזאתי שמתפצלת ועושה דברים, ואז הם על פאקינג חוף ים מוזר, אני לא יודע, אני לא רוצה לדעת. בקיצר, אז איפה הייתי? כן, נכון. אז קיצר הוא סימפ מספר אחת, הוא כל כך שונא אותו. כמו פאקינג
עזב את שינג'י ברחוב או משהו כזה, אני לא זוכר בדיוק, כי צפיתי בזה לפני כזה 4 חודשים, אני כבר לא זוכר. בכל מקרה, שינג'י, זה לא כזה מעצבן אותי, אבל כל השאר מאוד מעצבן אותי. קיצר, דירוג סופי, מה יש לי לומר? הקרבות לא משהו, העלילה ברוב הפרקים לא משהו, אבל יש דבר אחד שמציל את כל הסדרה הזאת מלהיות פאקינג הסדרה הכי גרועה שראיתי בחיי. האסתטיקה, אני, כאילו, זה הדבר היחידי שמציל את הסדרה הזאת בעיניי. אסתטיקה כל כך יפה, כל פריים הוא פאקינג יצירת אומנות שצריך לשים בלובר. ועם ג'וג'ו בפאקינג לובר, כן? אז גם זה צריך להיות שם. אז קיצר, אני נותן לזה 6 כוכבים מתוך 10. כי זה קצת כזה אתם שלח לי, קולשטיין מייצגת את מצבו המנטלי המדרדר של שינג'י. ובכן, גנדו אביו, יש כוחות פסיכולוגיים חיצוניים אשר גורמים להתנהגות הדרסטית או הקיצונית שלו. אני אומר לכם, סתרו את הפאקינג פה, אם זה משעמם, אז זה לא שווה לצפות. קיצר, הייתי ממליץ את הסדרה הזאת לכל מי שממש אוהב אסתטיקה כזאת של אנימה, במיוחד אנימה של 90s, כי זו סדרה קצת ישנה. לא ישנה, טוב, עכשיו אני חושב זה לפני 25-26 שנה, אני כבר לא זוכר בדיוק, אפילו יותר, אבל אני לא כל כך אוהב את האנימה הזאת, אבל האמנות צריך, זה נהדר, זה נהדר, האמנות בדבר הזה. צריך להחליף את המונליזה בפאקינג פריים שפיכתה של שינג'י מרוב שהארט יפה. כן, אז זהו בערך, זה כל מה שיש לדבר עליו גבי הסדרה הזאת. נתראה ביום אחר, ביי.